תראי, זה לא פשוט למצוא שידוך עם אחות כמו לאה. יש לך שקר? יש לי שקר... כן. איך אני יודע אם אני אוהבת אותו? זה אחרי שמתחתנים. ואת כבר אוהבת את מנחם? מה זה אהבה? אז אתה ינקל? אני רוחי. את אוהבת אותו? עוד לא. למה? כי אהבה זה דבר שלומדים עם הזמן. תהי קלה מדהימה. אני ראיתי אותו, מה יש לו? למי, מה קרה? תרגי. ליאנקל, מה יש ליאנקל? זה הכי טוב שמצאנו. אם אני לא אתחתן איתו, אז יהיה הרבה יותר קשה למצוא למישהו. ולכל אחד אחר מהמשפחה. תאהבי את הקדוש ברוך הוא. הוא ידאג לכם. את לא אוהבת אותו. אני יודעת. אבל לא ממש אכפת לי. כי אני יודעת שאת אוהבת אותי. אני אוהבת אותך.